חבר הכנסת יוסף ג'בארין, רשות הדיבור שלך. כן, כבוד סגן השר, אין אקט חמור יותר ופוגעני יותר מאשר להרוס בית של משפחה, ובמיוחד כאשר בבית מתגוררים יותר מ-20 אנשים מבוגרים וילדים וגם אנשים עם מוגבלויות. הטיעון להריסת הבית... תמר זנדברג, חברת הכנסת, אי אפשר לשמוע אותו. אני אומר לכם, אתם מדברים הכל, זה מפריע לדיון. הטיעון להריסת הבית, כבוד סגן השר, שעדיין אינו מוסדר ואין היתר בנייה פורמלי שם. אבל, וזה העיקר, האזור שבו נמצא הבית נמצא ממש בימים אלו בהליכי הסדרה. הייתה ועדת היגוי שעבדה בתקופה האחרונה וכללה נציגים של רשויות התכנון עצמן, של מנהל תכנון ובנייה, והרשויות פשוט אישרו... חבר הכנסת ג'בארין, כן, אני מסיים. אתה חייב לקרוא את השאלה מהדף. והרשויות אישרו שהאזור הזה יהיה באזור של פיתוח ושל מגורים. אז מדוע להרוס כשהליך ההסדרה נמצא ביד? תודה. תודה לחבר הכנסת יוסף ג'בארין. אני מבקש מהשואלים, נא להיצמד לטקסט הכתוב, ואחרי כן תוכלו לשאול בשאלה השנייה כל מה שאתם רוצים, גם לפרט. אדוני סגן השר. תודה, אדוני היושב-ראש. חבר הכנסת יוסף ג'בארין, השאילתה: בית המשפחה באום אל-פחם בסכנת הריסה בגלל היעדר היתר בנייה. לפי תוכנית המתאר של העיר שהופקדה לאחרונה, הבית שמאכלס 20 נפשות נמצא באזור מגורים. אני קורא את השאילתה כפי שכתבת אותה בהתאם לתקנון, כי אתה הרחבת. על כל פנים, מדובר במבנה בשטח של 300 מטר מרובע בסמוך לאום אל-פחם, שנבנה ללא היתר על קרקע בייעוד חקלאי. ההליכים המשפטיים כנגד המבנה החלו עוד כאשר היה בשלב היסודות בשנת 2007, ואז הורשע המבקש בעבירות של בנייה ושימוש שלא היתר כדין על ידי בית המשפט השלום בחדרה, והוצא צו הריסה ראשון לביצוע על ידי המבקש שלא כובד. במהלך השנים מאז ננקטו הליכים משפטיים נוספים, הן על ידי המדינה והן על ידי המבקש. במסגרתם הוצא צו הריסה שני, ונקבע כי המדינה תהיה רשאית לבצע צו הריסה. ביום 2/2/2015 הגיש המבקש בקשת עיכוב ביצוע נוספת, בטענה כי הוא יזם תוכנית שהוגשה לוועדה המחוזית לתכנון ובנייה במחוז חיפה, אשר מטרתה להכשיר את המבנה בדיעבד. בית המשפט השלום בחיפה דחה את הדיון בבקשה עד לאחר מועד ההתכנסות ועדת המשנה של הוועדה. וביום 1/4/2015 הוא דחה את הבקשה מאחר שלא חל שינוי במצב התכנוני. הובא לידיעת בית המשפט כי בהתכנסות ועדת המשנה הוחלט לדחות את התוכנית שהגיש המבקש. ערעור שהגיש המבקש ההחלטה זו נדחתה ביום 3/5/2015. בית המשפט המחוזי בחיפה נקבע כי לנוכח המצב התכנוני וכן לנוכח התנהלותו של המבקש, אשר עשה דין לעצמו במשך שנים רבות, אין להיעתר לבקשת עיכוב ביצוע נוספת. בית המשפט קבע כי לא ניתן לקבוע שבמקרה הנדון מצוי היתר בנייה בטווח הקרוב לעין, ועל כן הוא לא קיבל את טענת המבקש בדבר האופק התכנוני. בסופו של יום נקבע כי המדינה תהיה רשאית לבצע את צו ההריסה ללא מגבלת זמן. תודה לסגן השר. אדוני חבר הכנסת יוסף ג'בארין, שאלה נוספת, ולאחריו חבר הכנסת מסעוד גנאים, ולאחריו חבר הכנסת אחמד טיבי. כבוד סגן השר, אני מודע להתפתחות המשפטית, והפנייה שלי למשרד האוצר, למינהל תכנון ובנייה, זה לא בעניין המשפטי, אלא בעניין היותר ה-common sense. כשיש תהליך של הסדרה, ולתהליך הזה שותפות הרשויות, והם מצביעים על האזור הזה שהוא אזור שנכלל בתוך התוכנית שכבר הוגשה לרשויות התכנון. אז לכן זה מצב שלדעתי הוא מצב קלאסי, שאומר שבמקרה כזה צריך לתת עדיפות לאפשרות ההסדרה, ולא לפגוע כל כך באופן קשה וכמעט בלתי הפיך באותה משפחה. תודה לחבר הכנסת יוסף ג'בארין. חבר הכנסת מסעוד גנאים. כבוד היושב-ראש, כבוד סגן השר,
הדוגמה של הבית מאום אל-פחם שהציג חבר הכנסת יוסף ג'בארין הוא דוגמה אולי למאות או לאלפי בתים בחברה הערבית. אני חושב שהצוות שהוקם, צוות קמיניץ שהקים היועץ המשפטי, במקום לפתור את הבעיה הוא רק מעצים את הבעיה לפי דעתי. במקום לזרז פתירת בעיית בתים שתחת צווי הריסה, אני אומר הוא גורם לתסיסת יתר. למה כבודו סגן השר, ועכשיו הצעה לסגן השר, למה לא מאמצים את כל ההצעות המקצועיות והענייניות שאומרות ככה: בתים שנבנו שהם במסגרת תוכניות מתאר מוצעות והם נבנו, יש חלק כאלה, יש אנשים שבנו את ביתם במקום שאמרו להם שזו תוכנית שהיא הופקדה והיא תאושר, אבל אחר כך תוכניות כאלה לא אושרו. למה בתים כאלה צריך את צווי הריסה, לממש את צווי הריסה עליהם, למרות שהם במקום שבתוכניות מתאר מוצעות על ידי העיריות או המועצות המקומיות? תודה. תודה לחבר הכנסת מסעוד גנאים. יעלה חבר הכנסת אחמד טיבי, דוקטור אחמד טיבי, סגן יושב ראש הכנסת. אני מודה לך אדוני וסגן השר. הדוגמה הזאת של ביתה של משפחת עבד אל-ע'אני באום אל-פחם, כמו גם בית משפחת זברגה בטייבה, הוא דוגמה לאטימות וחוסר ההתחשבות של ועדות התכנון של משרדי הממשלה במציאות בשטח. מה אומרת המציאות בשטח? שאלה בתים עם התכנות תכנונית שהיישובים ואום אל-פחם, טייבה, מעוניינים העיריות להכניס אותם ולהכיל אותם בתוכניות מתאר עתידיות. אצה הדרך לשלטונות להרוס. היא מדברת איתנו בדחפורים, ואנחנו רוצים לדבר איתם באשרורים, בזכויות, באפשרות של הכשרת השטח כדי לא להרוס. למה לעזאזל מתעקשים להרוס את הבית של משפחת עבד אל-ע'אני? תודה לחבר הכנסת אחמד טיבי. אדוני סגן השר ישיב לכל השואלים. תודה אדוני היושב-ראש. ראשון, דוקטור טיבי, אני מכיר, ראיתי במו עיניי שדחפורים הורסים גם במגזר היהודי בערים יהודיות שנבנו בתים ללא היתר. לגבי הדבר של יוסף ג'בארין, לעניין התוכנית המתאר של אום אל-פחם, אין הרבה כמו איציק כהן, אז ככה שאי אפשר להחליף אותו. אין כיום, לעניין שאלתך הנוספת, יוסף ג'בארין, לעניין תוכנית המתאר של אום אל-פחם, אין כיום בפני הוועדה המחוזית תוכנית מפורטת להכשרת הבנייה שמכוחה ניתן להוציא היתרי בנייה. תוכנית המתאר החדשה שדיברת עליה, של אום אל-פחם, עדיין לא נידונה בוועדה המחוזית, ואין עדיין החלטה להפקדתה, היא עוד לא בהפקדה. בתוכנית זו אומנם מסומן הבית באזור המיועד לפיתוח, אך כאמור התוכנית לא קיבלה עדיין את אישור הוועדה המחוזית להפקדה, ובוודאי אינה מאושרת. כמו כן, תוכנית המתאר הינה תוכנית כוללנית שלא ניתן להוציא היתרי בנייה מכוחה גם לאחר אישורה. על כל פנים, הבעיה היא בעיה הרבה יותר גדולה, ואם אתם רוצים כבר לדון בכלל על נושא הבעיה היא שהיא בעיה לא פשוטה, אז אני מניח שיש את הפורום המיועדים לכך. כל פנים, זו התשובה לשאילתות. תודה רבה. תודה לסגן שר האוצר.